שלום, כאן אביגיל, וזה הסרטון הראשון שלי. אתם בטח שואלים את עצמכם למה יש לי רווח בכל מילה, כי אני ממש מתרגשת, כי זה הסרטון הראשון בחיים שלי, וחכו שנייה, אני הולכת לאנשהו ויחזור. אני אפרוץ אביגיל לערוץ. איו. אוקיי, לא. איפה מצלמה? כיסי. וואו. יש לי פה חטיפים. שהנה, חטיפים. חכו שנייה. טוב, גיליתם. אותי. רוצים? אוקיי. זה היה מהרצפה. רגע, זה לא סיור בית או משהו. תכתבו לי בתגובות מה אתם רוצים שאני אעשה לסרטון הבא, ואני יכולה לעשות את התגובה כאן, ממש פה, ומי שמרשם לערוץ שם לייק, מפעיל את הפעמון ויכתוב לי תגובה, התגובה שלו זה רנדומלי לגמרי, אני אבחר, ומי שיעשה את זה ואני אבחר אותו יופיע כאן התגובה שלו בסרטון הבא. ביי ביי.